המשך השאלות שנותרו מהשבת. כידוע, הרבנות הראשית אוסרת גיוס בנות לצבא. לא רק הרבנות הראשית, גם הרבנות הלא ראשית וגם ריבונו של עולם. האם מותר להתרתן עם אחת שהתגייסה? כמובן, בתנאי שבשאר הדברים, כמו מידות ושמירת הלכה, היא בסדר. אז יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שהיא עשתה תשובה. אם היא עשתה תשובה, החטא נמחק. כדברי הרמב״ם, בהלכות תשובה. אל תחשוב שבעל תשובה הוא לא שווה, לא נכון. הוא טוב, הוא יקר, הוא אהוב, בעיני ריבונו של עולם. אמרו חכמים, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים ומורים לא יכולים לעמוד. אין חיסרון בעל תשובה. אף על פי שהחסידים מאוד מקפידים על ייחוס, אבל המתנגדים לא כל כך מקפידים על ייחוס. מתייחסים לאדם כמו שהוא. אף על פי שגם שם לא תמיד מעריכים בעל תשובה או בעלת תשובה. אבל מי שעשה תשובה הוא טוב מאוד. יש אפילו צד שהוא יותר מצדיק גמור. הוא יודע מה זה הרע, התגבר על הרע, וכן הלאה. אותו דבר בעלת תשובה, אותו דבר גיורת. יהושע בן נון התחתן עם רחב הזונה. וכמובן, את הילדים שלו היו מעליבים בתוארי גנאי. אבל יצאו ממנו, כבר לא זוכר. שלושה מלאכים וארבע נביאים, משהו כזה. מלבד שזה יהושע בן נון. הוא לא יודע מה הוא עושה. מי שעשה תשובה, עשה תשובה. החטא נמחק. גם חטא שאי אפשר למחוק, הוא הרג. הוא הוליד ממזר. שעל זה נאמר מעוות לא אוכל לתקון. כמפי שחז"ל אומרים. נכון. אבל הוא צריך לעשות מה שהוא יכול, והשאר הקדוש ברוך הוא ישלים. איך הקדוש ברוך הוא ישלים? הרי הוא הרג והוליד. אל תשאל שאלות הקדוש ברוך הוא. הוא יודע לעשות הכל. לכן, אם היא עשתה תשובה, היא נקייה, טהורה, ואסור, אפילו הונאת דברים. מסכת בבא מציעא, נ"ט בערך. אסור לבעל תשובה להזכיר לו, זכור מעשיך הראשונים. מה, פה שפעם אכל חזיר, עכשיו הוא ילמד תורה? אסור. יש מחלוקת ראשונים. האם אסור כי זה שקר ומעליב, או אסור כי זה אמת ומעליב? מחלוקת ראשונים. זאת אומרת, זה אמת. הוא באמת עשה את זה. אבל אסור להעליב. ושאומרים לא, אם הוא עשה תשובה זה נמחק לגמרי, אין שרידים. כל זה באפשרות הראשונה, שהיא עשתה תשובה. ואם היא לא עשתה תשובה, היא לא מתחרטת, היא חושבת שהיא עשתה דבר נכון. אז היא עשתה עבירה חמורה. אבל מה נעשה?
זה קורה שיש אנשים עושים עבירות. אם לא תתחתן עם בחורה שעשתה עבירות, לא תתחתן לעולם. ואם בחורה לא תתחתן עם מי שעשה עבירות, גם אתה לא תתחתן לעולם. אלא מה עושים? אומר הרמב״ם, הלכות תשובה, אדם נידון על פי רובו. רובו עבירות, רשע. רובו זכויות, צדיק. מחצה על מחצה, בינוני. וכמובן, זה לא הולך לפי הכמות, כן, אומר הרמב״ם. תראה, כל יום קיימתי מצוות ציצית, אלפי פעמים, בסך הכל הרגתי שני בני אדם. אז זה פחות. לא. יש עבירה חמורה, אומר הרמב״ם. יש עבירה יותר קלה. אבל החשבון לא עושה אדם. ריבונו של עולם עושה את החשבון. אבל אדם נידון על פי רובו. אי אפשר למצוא אדם שהוא צדיק גמור ויש לו כל המעלות בעולם. מי שכופר באחד מדברי חז"ל הוא אפיקורוס, נכון. היא לא כופרת. בדור שלנו אין כופרים. אולי יש אחד מיני ברבבה. אומר הרדווז, בלשונות הרדווז על הרמב״ם, כדי להיות כופר צריך לדעת את החלק הסותר. למשל, אני כופר ביסוד האמונה השמיני. ואתה למדת אותו? לא, אז אתה לא כופר. אני כופר בתיאוריה של איינשטיין. וקראת, חלילה, מה, לקרוא דברי כפירה? אז הוא לא כופר. הוא לא יודע על מה הוא מדבר. הדור שלנו מבולבלים. לא יודעים, לא מבינים. זה לא כופר. כדי להיות כופר, פעם היו כופרים. הרפורמים הראשונים וכולו, הם היו למדנים גדולים. ידעו ש"ס פוסקים ראשונים, אחרונים, מורה, נבוכים, ידעו. והם היו כופרים. עכשיו אין כופרים. אולי אחד פה ושם, פרופסור גרשום שלום, וזה כופר. אבל הרב ציודה פעם, איזה אירוע. אמרו לו, נא להכיר, פרופסור גרשום שלום. סובב את הראש. אסור להסתכל פני רשע. אבל חילונים אחרים, הוא לא הסתכל בפנים. אז זה נדיר, כופר. מה? היא תחנך את הבנות להיות רמטכ"ליות. זה בעיה גדולה מאוד. אבל זה נושא אחר. כשמתחתנים, עושים פגישות ותיאום. אז לא עושים תיאום על כל פרט ופרט. יהיה מלחייה עם 8 חורים או 12 חורים. נגד שבטי ישראל 12 חורים, או 8 חורים נגד חנוכה. בסדר, אבל דברים חשובים עושים תיאום, ברור. אבל אז איזה חינוך הילדים יקבלו? בוודאי, זה נושא חשוב, חמור מאוד, שעושים תיאום. אז יכול להיות שהלכה לצבא, אבל היא לא... היא מסכימה לא לשלוח את הבנות להיות רמטכ"ליות וכן הלאה. תמיד בין בני זוג יש מערכת התאמה וויתורים הדדיים. כן. ולא יודעות, ולא יודעות.
בגלל שהיא למדה במכינה של בנות, אז היא כבר יודעת, כמו שאומר רדווז, את הצד הנגדי. היא למדה את כל הסוגיות האלה, ודאי שלא. ולדה, עמי הארץ. יש שקוראים לזה תינוקות שנשבו, יש שקוראים לזה מבולבלים. האיגרת של הרב קוק לרב לין, מילשטיין, אנוסים על ידי רוח הזמן. תינוק שנשבע, רמב"ם הלכות ממרים ג' ג', הוא אנוס על ידי חינוכו. אומר הרב קוק, אנוסים על ידי רוח הזמן, על ידי הדעות שמסתובבות ומכניסים, אנוס. זה דומה לתינוק שנשבע, הוא אנוס. תראה, קודם כל, לכן אמרתי, זה לא רק הרבנות הראשית, זה גם הרבנים הלא ראשיים. וב' גם ריבונו של עולם אסר. עכשיו, שירות לאומי, הרבנות הראשית לא הוציאה הכרעה. היא אמרה שבתנאים כאלה אסור, בתנאים כאלה מותר. והיא צודקת. יש מקומות, באמת, שירות לאומי. זה לא צנוע, זה לא טוב, נו מה נעשה? אבל לא ייתכן שבת למדה באולפנה, אחר כך היא עושה שירות לאומי באותה אולפנה, שזה יהיה אסור, נו, זה דבר שאין לו שחר. אז איך מותר ללמוד באולפנה, אם אסור לעשות שירות לאומי באולפנה? אז אי אפשר להוציא החלטה גורפת, שאסור לעשות שירות לאומי, ולומר שזה ביריק ואליעבור. תלוי איזה שירות לאומי. אז פעם היה ארגון שירות לאומי ששכחתי שמו, קשור לעזרה וכו', שהקפידו שיהיה כשר. אחר כך התערבבו הארגונים השונים, אז יש מקומות של שירות לאומי שהם לא כשרים, מן החינם. צריך לבדוק כל דבר לגופו. אבל איך שיהיה. גם שאי אפשר לדמות שירות לאומי לצבא, גם אם זה שירות לאומי שהוא לא כשר, מדרגות. אז לאדם, להתרגל. אדם נידון על פי רובו. זה דבר גדול. בשביל נישואים מאושרים, כי תמיד יש חסרונות לשני. מה נעשה? הוא לא מלאך. אז אם זה מוציא מן הכלים, אפשר להתחתן. לא, אבל פה זה חסרונות מוסריים. תמיד יש חסרונות מוסריים לשני. תמיד יש חסרונות רוחניים לשני. אז מה? אז צריך לחפש מלאכית? כן. החשמונאי, המתייוונים לא היו אנוסים על פי רוח הזמן, כי זה לא היה רוח הזמן. רוח הזמן זה תופעה של הדורות האחרונים, מה שנקרא באורות הקודש כערך ב' בסוף, המהפכה החברתית. פעם אדם היה חי בכפר קטן. והוא רק ידע מה שקורה בכפר הקטן. והיה השפעות כלל עולמיות לא היו כל כך חודרות. אבל המהפכה החברתית הפכה את כל כדור הארץ, איך קוראים לזה, לכפר גלובלי. זה רוח הזמן. אבל זה הבדיחה הזאת. חלם. חלם. אחד אומר לחברו בחלם, אתה יודע שחוץ מחלם יש עוד ערים בעולם? שטויות, נו באמת. אתה ראית? לא, אז למה אתה מדבר? אין עוד מקומות. וילנה יש.
גמרא מפורשת. פטרבורג זה לא גמרא מפורשת, רמב"ם מפורש. גם. ולגבי לבוב, אחרוני. אבל ערים אחרות הן, כל כך נדנד לו, יצאו עם העגלה. אף פעם לא נסעו כל כך רחוק. נרדמו. הסוסים לא הרגישו את המושכות, כפי הרגלם עצרו, הסתובבו וחזרו לכפר. הגיעו לכפר, עצרו, התעוררו השניים. אחד אמר לשני, אתה רואה? גם שם זה פה. והנה רחוב כמו אצלנו, ובית כמו הבית שלי. עשה את עצמו תמים, נכנס לבית כמו הבית שלו, הייתה שם אישה כמו אשתו. אמר שלום בנימוס, בלי לומר כלום, ואמר לעצמו, מה שיהיה מעניין, מה יקרה כשהוא יחזור. טוב, אז אנשים לא הבינו שיש עולם רחב, אבל צריך לדעת. שגם בתקופות הקדומות, יכול להיות שגם אז היו תינוקות שנשבו. וההשפעה של עמי כנען הייתה כל כך חזקה, שלא תמיד היינו לגמרי אשמים. לא לגמרי, זה לא... זה גבולות שונות וכולו. איך כתוב בגמרא יומא? אתם שואלים למה הקדוש ברוך הוא לא תפיוטט אולי? לא שומע לתפילות שלנו? הכהן הגדול כל הלילה הוא לומד תורה, ובפומדיטה כל הלילה משתוללים גברים ונשים ועוברים על עריות. ואתה שואל מה, למה הקדוש ברוך הוא לא שומע? אחד פגש את אליהו הנביא. זה אליהו הנביא שאמר את זה. הוא אמר את שאל את אליהו הנביא. ומה אומר הקדוש ברוך הוא על זה? הוא אומר, לפתח אתה תרובץ. רש"י, יצר הרע. לפעמים יצר הרע הוא חזק, קשה לדון. אבל נעזוב את המתייוונים. לא התנפלנו סתם להרוג מתייוונים, אלא עם המתייוונים. הם תקפו אותנו, תקפנו אותם בחזרה. אנחנו לא התנפלנו. קובע מה? איך הוא יכול לדעת מה הוא בו? לכן צריך להחמיר, לא 50%, 80%. ככה אם אתה מוריד מע"מ ומיסים שונים, יישאר 50%. ודאי, לא אמרנו שתתחתן עם בחורה חצי רשעה, חצי צדיקה. אומר, זה בחורה, אומר, יש לה... בשאר הדברים, מידות ושמירת הלכה היא בסדר. אז היא עשה עבירה אחת, אז היא 90% או 99%. ודאי אתה צודק, אפשר למדוד בן אדם. אז היא מבולבלת, יש הרבה מבולבלים, בנות הולכות לצבא, חושבות שזה בסדר, חושבות שזה מותר. חושבות שמצילות את המדינה, לא יודע מה הם חושבות. יש גם גברים שחושבים ככה, יש אפילו כמה רבנים שחושבים ככה. מה נעשה? אני לא חושב שהם מרמים בכוונה. הם מבולבלים, מה נעשה? בקיצור, אפשר להתחתן עם בנות שהיו בצבא. אני בטוח שיש הרבה רבנים. שהם נשואים עם בנות שהיו בצבא, אני לא זוכר מי, אני בטוח. וגם מבריחים, בטוח. והם צדיקות גדולות וכו'.
לא לעשות מזה עניינים. היה פעם שערוריה, שרב אחד אמר שבת שהייתה בצבא היא לא בחזקת בתולה. צריך לכתוב בכתובה 100, לא 200. צעקו בכל המדינה, בכל הכיוונים. ודאי זה לא נכון. זה סתם הגזמות, הדברים האלה. הסיכום, בנות, לא ללכת לצבא. חשבתי את זה. לצבא? חוסך שאלה. טוב, עד כאן היום.